טוב, מה שאתם רואים פה זה השיפוץ שסופר פארם עשו לנו. המקום היום נראה הרבה יותר יפה בזכות השיפוץ הזה. יש לנו פה דלתות זכוכית, קירות צבעוניים, כמו שאתם רואים הכנסנו הרבה צבעים למקום, הכנסנו הרבה חיים למקום, והכל בתרומות על ידי קבלנים שסופר פארם הביאו לנו. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת להודות למנהלים של סופר פארם, להנהלה הבכירה שבאה לבקר פה, למשה פריד שעזר לשיפוץ של המקום, וכמובן לכל החבר'ה שהיו מעורבים בפעילות. בזכותכם הרבה יותר טוב לנו פה והרבה יותר נעים לנו פה והרבה יותר קריר לנו פה בימות הקיץ החמים, ותודה רבה. למה כיף? כי הכל נקי והכל משופץ וכיף להיות כאן. היום נעשה משהו בלתי נשכח שישאיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. היום אבא שלך משהו טעים, אעשה את הכל שיהיה לך נעים. נכון, לא תמיד אני מראה אהבה, אבל היום אני
מבקש את הקרבה. היום הרבה זמן לא דיברנו שנינו על כל מה שעובר מעלינו. היום נצא לסיבוב בשכונה